סרטון למען כבדי ראייה של הפוסט געגועים לאבא שלי בעקבות כתבה על ספי ריבלין בחדשות ערוץ 2 עכשיו שעה 21.18 התאריך 17.10.2008. תמצית הכתבה: ספי ריבלין הופיע בהתנדבות בבית אבות של יוצאי בולגריה בהמשך למלחמתו והחלמתו בסרטן הגרון. הגעגועים של אבא, שלי לאבא. לפני 3 שנים נפרדנו מאבי, בן כ-90 היה במותו. במלחמתו בקרבות רבים מול סרטן המעי הגס הוא ניצח. זו מלחמה שערכה 25 שנה. אך בקרב האחרון עם מחלת הסרטן ניצחה אותו בתהליך כסיסה של כ-3 חודשים בביתו בהתאם לרצונו של אבי. ואני הייתי שם. במרבית שעות היממה לקחתי פסק זמן מכל עיסוקיי ובמשפחתי עמדה מאחוריי. אבי אדם ידוע בקהילה, דוקטור אברמוב מאיר, מומחה לגנקולוגיה מילד, רופא פרטי בעל שם בקהילת הרופאים בארץ ובבולגריה. בין היתר כדיאגנוזיסט, מומחה מילד בעל ניסיון מצטבר וידע מוערך ביותר. לקח חלק באירועי בריאה של תינוקות רבים, הבאת מזור למחלות נשים מכל שכבות העם, מניעת נזק מחלות, הצלת חיים באמצעות גילוי מוקדם של אירועי סרטן, רופא משכמו ומעלה. אבי יוצא בולגריה, עלה לארץ ב-1951, ומאז קשרה משפחתנו את גורלה עם מדינת ישראל. ערכים של דאגה למשפחה ולחיי הזולת היו חלק בלתי נפרד מהחינוך עליו גדלתי. אין לי אלא להודות על כך. בגיל 65 הסכמת אבא להיחשף בעיתונות על כך שהנך חולה במחלת סרטן המעי הגס. וזאת על מנת לתמוך במחקר של מכון הגסטרו בבית חולים איכילוב, ולתמוך בחולי הסרטן בכלל. לימים מתברר שעל פי ההצלחה של המחקר, גם לך חלק בהצלחה. בערוב ימיו אבי פורש מיוזמתו ממעגל העבודה בגיל 75 לחייו, ואז מתנדב כרופא נשים בבית אבות של יוצאי בולגריה. התנדבותו גורמת עושר רב לנשים המבוגרות שזוכות לטיפול מקצועי מאדם שאף מדבר בשפתם. על הקהילה הבולגרית לא ארחיב, הפעם כפי שלא הרחבתי על מהלך חיי אבי, ובחרתי הפעם לתת הבזק של פלש הגעגועים לאבי, סביב מחלת הסרטן מחד ופעילותו ההתנדבותית מאידך. כן, אבא יקר שלי, כמה התקרבנו בשנים האחרונות לחייך, הפשלנו, הקשבנו אחד לשני, נהננו משיחות יחדיו וסלחנו על דברים שחשוב היה לסלוח. אהבנו ביתר שאת, ולכן לא ויתרת במלחמתך במחלה הארורה, אתה הוצאת לה את המיץ. ואני חוויתי איתך הדדית, רגישות, חום, אהבה, תמיכה, התחזקות ועמידה מול קשיים, בדיוק כפי שמשפחה אמורה לתת לכל אחד ממרכיביה. תודה לך אבא, שנתת לי להיות איתך ולתמוך בסבלך. תודה שחשבת מבעוד מועד על האופן שאמשיך לתמוך באימא, שתיבדל לחיים ארוכים, שחיה מאושרת בדירה מתחת לדירת משפחתי. מתנדב יקר שלי, הרי גם אתה נתת לי השראה ודוגמה לדרך חיים של נתינה. עמותת כמוך הוקמה בתקופה האחרונה בחייך. זכיתי לספר לך על חזוני וקיבלתי את ברכתך. אתה מלווה אותי בעשייתי ואני גאה על שאתה אבא שלי. איני אומר זל משום שלא הפנמתי שהלכת, הרי אתה איתי כל הזמן, מייעץ ותומך ונותן לי אנרגיות שאין לי מושג מה מקורן. תודה ממני, ממשפחתי ומכל מי שהכיר אותך, דודו הבן האוהב. יום ההולדת האחרון שחגגנו עם אבי, לבקשת אמי, הוספתי
ברכתי לפוסט בתאריך 22/10/2008. 90. אצל רובנו אסוציאציה לציון גבוה. אבל אתה מזמן סיימת את חוק לימודיך, וכאן לא המקום לדון בציונים. 90. גיל לא מבוטל. גיל מלא שכבות, מלא עבר, מלא חוויות, מלא ניסיון, מלא שאיפות, מלא מימושים, מלא ציפיות, חלקן בלתי ישימות, מלא וגדוש המון כרימון. גיל המתבונן על ראשית המאה ה-20 ודורך צועד במאה ה-21. בקשת הזמן הרחבה הזאת עברו ונצבעו אהבה, תקווה, אכזבה. אנשים מכל הגוונים, אנשים מכל הסוגים, ועבודה, עבודה, עבודה, מקצוע שלוקח גם מהמשפחה. גיל שצופה על כולם ושהרבה צופים עליו, גיל שמאפשר בדיעבד לבחון פרופורציות והמון דברים שברומו של עולם. אך זה הגיל שיכול לתת את חוות הדעת המקצועית ביותר לגבי החשיבות וההשלכה של בריאות האדם. הכל מתגמד, הכל מתגמד. כשמגיעים לטפל בבריאות וכמה שמתכוננים, תמיד יש הפתעות. המענה החשוב ביותר הינו הנחישות וכוח הרצון להמשיך להילחם ולא לוותר. גישה זו בולטת לאלה שמכירים אותך זמן רב וגם לאלה שמכירים אותך זמן קצר. זו הדוגמה להישרדות שכל אחד היה רוצה יחד עם הסובבים אותך, שהבריאות תצמד אליך. מכל האוהבים אותך והמאחלים לך אריכות ימים.